שלום לכם וערב טוב, אתם איתנו בשבע, מהדורת יום חמישי, ד' בשבט, כאן בערוץ 20. קניות לשבת כבר עשיתם? אשאל זאת שוב, אולי קניתם ברשת שנמצאת בקשיים, בזו שמתרסקת? היום אחרי שבוטלה פגישה עם הספקים, עושה רושם שהסוף של רשת מגה קרוב מתמיד. זמן טוב לערוך היכרות עם בעל המניות הגדול ביותר ברשת מגה. לא שרגא בירן, לא דודי וייסמן, מי שמחזיק ב-47% ממניות חברת האם של מגה הוא ארגון הקניות של הקיבוצים. ברוח חלוצית זו כותב היום בוז'י הרצוג בפייסבוק, מוכרחים להציל את רשת מגה, אסור להשליך 3,500 עובדים לרחוב. הקיבוצים ישליכו 3,500 עובדים עם הסכם קיבוצי לרחוב? מגה בעיה.